היוש. אז בואו לעשות לנו סדרה בתוקה בוקה חלק אחד. תדאגו מזה שזה מטושטש. תקן את זה. בואו נתחיל. בואו, הגעתי לבית ספר חדש. כי הבית ספר הזה נראה כל כך מגניב. איזה פוסט יפה העליתי. אמא לאו נדיר. שמעתי שמגיעה ילדה חדשה. עם עוד פעם אחת. ברד בלי רשותי. את תעופי מהחבורה. בסדר. יופי. אוי, אני רואה את הלוקר שלי. כן, גם אני רואה את שלי. אפשר לעבור? מצטערת, אבל לא. תלכי מהצד השני. מה? כן, תלכי מהצד השני ששם. אבל מה? איך? לא יודעת. כאן את לא תעברי מתוקה. טוב, עכשיו תוסי מפה. מה? דברי עליה ככה, שמעת? רק 2, תרשמו לי בתגובות, ויכול להיות שזה הולך להיות בסרטון שלי.